לבני, יושבת ראש האופוזיציה, בבקשה גברתי, 10 דקות. בבקשה. מכובדיי חברי הכנסת, אני רוצה להודות לחבר הכנסת יואל חסון שאפשר לי לדבר בשם כולנו, חברי סיעת קדימה, ואני מאמינה צעירי אזרחי ואזרחי ישראל, כמעט כולם, לפחות הרוב הציוני, בעד הצעת חוק שקובעת שכל אזרח ישראלי צריך לתרום למדינה על ידי גיוס לצבא או שירות אזרחי. אין לי מנהגי להעלות הצעות חוק פרטיות, וגם אין ממנהגי בדרך כלל לפתוח בנושאים אישיים. אבל הפעם אני אחרוג ממנהגי פעמיים. גם בדיון עצמו, וגם בחוויה האישית שלי רק מהשבוע האחרון. לפני יומיים הוביל בני הצעיר את הצוות שלו בצנחנים במסע חומתה לגבעת התחמושת, אותה גבעה שבה נהרגו לוחמי צנחנים בעת שחרור העיר ירושלים במלחמת ששת הימים. אני יכולה לדמיין את ההתרגשות של החיילים. אני יודעת ואני מכירה את הגאווה המלווה בחשש של ההורים המלווים את הילדים שלהם בתפילה, כן, בתפילה, שיחזרו בשלום מהצבא. כי גם על התפילות אין לאף אחד מונופול. והחיילים הצעירים האלה, המתנדבים בעם, חובתם להתגייס, אבל הם עושים את זה מתוך אמונה והקרבה. כי כך חינכנו אותם. הם חונכו על סיפורי הגבורה בבית הספר ובתנועה. הם עמדו דום ביום הזיכרון בצפירה. הם התרגשו בענפת הדגל. והם עמדו בתקסים ואמרו, אנחנו מגש הכסף, עליו לך ניתנה מדינת היהודים. וכצבא, כך אנחנו אומרים, הרי זה כור ההיתוך, שם הם פוגשים את כל החלקים בחברה, עולים מרוסיה ומאתיופיה, צברים שנולדו כאן, מתנחלים, דתיים, מסורתיים וחילונים, אז זהו שלא, והגיע הזמן להפסיק לשקר את עצמנו. צה"ל הפסיק להיות צבא העם, ולא היינו צריכים את בג"ץ כדי לדעת שאין שוויון במדינת ישראל. הרי הלב מתקומם כבר שנים. שנים ניסינו להגיע להסכמות. תודה, חבר הכנסת רותם, יושבת ראש האופוזיציה, שמעה את הערתך, ואם היא תרצה היא תשוב. אם היא לא תרצה היא לא תשוב. תודה. אני מודה לך ברון, חבר הכנסת רותם, שעוזר לי. אני עוזר לעצמי. שנים ניסינו להגיע להסכמות. שישמרו על עולם הישיבות כסמל הדת, למסורת, לתרבות ולהיסטוריה היהודית, אין ראוי מכך במדינת ישראל ולמדינה היהודית. שנים השתמשו הפוליטיקאים החרדים בחולשת הפוליטיקאים שעומדים כאן על הבמה, אלה שמדברים בפתוס על הביטחון הלאומי, אלה שמדברים בלא פחות פתוס על אחדות העם, אלה שדנים את הילדים שלנו להיות אלה שנושאים על גבם, לעתים במחיר חייהם, את כל שאר החלקים בחברה הישראלית, והגיע הזמן להגיד לזה די, ואין יום מתאים מהיום הזה על מנת לשנות את חוקי המשחק כאחד ותמיד. כי אחדות העם עוברת קודם כל דרך תרומה משותפת למדינה ולחברה. אחדות העם עוברת דרך תרומה משותפת, ולכן החקיקה היום היא לא נגד חרדים, היא בעד אחדות עם ישראל.
חברים, אנחנו לא רוצים רווחים, אבל אנחנו לא נוותר לכם. אנחנו נבוא אליכם עם פרחים, אנחנו נבוא אליכם עם אהבה, אבל אנחנו נבוא אליכם גם עם צווי גיוס וצווי שירות לצבא הגנה לישראל או לשירות לאומי ואזרחי. אנחנו נבוא עם צווי שירות כי אין לנו ברירה, אתם חייבים לשרת יחד איתנו, בצבא, במשטרה, בבתי חולים, בכל המקום שהמדינה שלנו, שלנו, של כולכם, שלכם ושלנו, צריכה אתכם. אנחנו חיים בשכונה קשה, ועם ישראל חייב להמשיך ולהגן על עצמו. אתם מאמינים בתפילות? גם אני. זה יפה וזה טוב, וזה משמר את הקשר בינינו ובין עם ישראל לאלוהיו, אבל אתם תתפללו גם בצבא וגם בטירונות, ואתם תתפללו במילואים, כי אין ברירה אחרת. תתפללו בבתי החולים ובמכבי האש ובכל מקום שהחברה הישראלית זקוקה לעזרה. אין לנו ברירה, כי העוול הזה של השתמטות נמשך יותר מדי זמן, וכרגע הוא מאיים על הלכידות שלנו, על היכולת שלנו לשרוד כחברה חפצת חיים. ואני פונה מכאן גם לחברי הכנסת החרדים, פנו גם אתם למנהיגים שלכם, פנו לרבנים, שישתפו פעם אחת פעולה עם הגיוס לצה"ל ועם השירות הלאומי. היהודים בישראל של היום כבר לא חיים בגלות או בגטו מול שלטון אחר, זאת המדינה שלנו, של כולנו. עם היהודי לא יכול ולא יחזור לגלות שבה אנחנו מייחלים לנס או להצלה מידי זרים בכל פעם שמישהו תוקף אותנו. העם היהודי ימשיך לשמור על הקיום של המדינה, ואתם תהיו שם איתנו. העם דורש צדק חברתי, וצדק הזה עובר דרך חובת השירות לכל. השירות לכולם גם יעזור לחרדים, כפי שהוא יעזור לערביי ישראל. מפעל הישיבות ימשיך להתקיים, אבל יפסיק להיות מקום מפלט למשתמטים. אזרחי ישראל ישרתו, יעבדו ויפרנסו את עצמם. זוהי הדרך היהודית, זאת הדרך הציונית, זה מה שצודק. ואני שומעת את הקולות שאומרים, אז יהיה חוק, אז הוא לא ייושם, אז מה, אז ישלחו משטרה צבאית לאסור את כולם? ואני שומעת את אלה שאומרים, צריך לדבר, כי אחרת יהיה קרע בעם. אבל אני מודיעה לכם היום, שאם המצב הזה יימשך, גם אז יהיה קרע בעם. כי המצב הזה לא יכול להימשך. כולנו רוצים ומוכנים לשרת, אבל אנחנו רוצים לדעת שהאחריות הזאת, שהנטל הזה, מוטל על כתפי כולם. יש היום שבר במדינת ישראל, בישראל הציונית, וצריך לתקן אותו. אתם מבינים? אנחנו מוכנים להמשיך ולהיות מגש הכסף עליו ניתנה מדינת היהודים, אבל אנחנו לא מוכנים שזה יהיה המגש שממנו מקבלים ארוחות חינם. ואני מתחייבת להנהיג הצעת חוק של שירות לכולם, בין אם האופוזיציה ובין אם מממשלה בראשותי. ואני מבקשת מהכנסת לתמוך בהצעת החוק. תודה רבה. השר הרשקוביץ משיב בשם הממשלה. אם חברת הכנסת לבני או חבר הכנסת חסון ירצו לענות, רק תודיעו לי מי ירצה את השלוש דקות. חבר הכנסת חסון ישיב אחרי השר הרשקוביץ בשלוש הדקות שנותרו להם. בבקשה, כבוד השר. אני אשמח